כפי שאתם רואים, מיינקראפט לאקסבוקס, פיפה ו-GTA 5. נתחיל ב-GTA 5. אוקיי, ב-GTA 5 זה משחק מאוד כיף. רק כרגע אני פשוט אפתח אותו. אוקיי, הנה. אוקיי, הנה. המשחק. לא נקרא טוב כי לא, אני מבין. אבל בואו נראה את המפה רגע. נראה את המפה. אני אגיד לכם מפה. חזרתי. המפה הנה. מפת GTA 5 שסיימתי אותה. סתם עשיתי את כל GTA 5. אוקיי, רק אני אפתח אותה. הנה מפת GTA 5. וואי, רגע, כן, זה במקום שתדעו אם אתם עושים אוספות לי בתגובות ואתם באונליין, אז אני אקח זמן, אני אגיד לכם את התגובה, כי עוד לא התחברתי לשום אונליין ולא נאלץ לשחק באונליין. אוקיי, רק רגע נשים את המפה כאן. אוקיי, הנה המפה של GTA 5. בואו כזה האמת, אני לא יודע. כן, זה כזה. אז אני יודע, ראיתי את זה איפה הרכבת התחתית, ראיתי את התמונה הזאת. זה, הנה, קשור לרכבת, הנה. רואים רכבת. כן, מטושטש, סורי. אוקיי. חנות הפתחים וזה. מסתרות והמטוס. אני אוהב את המקום הזה. בית עסק. עוד בית עסק. זה וזה. אוקיי, מראים. אוקיי, ונעבור למשחק הבא. אוקיי, פיפה. עכשיו קונים פיפה. אין לי את זה, כי קניתי את האקסבוקס, ציבלתי רק את זה. אז בואו נפתח רק וזה יהיה בקצרה. אוי, סליחה, תקלה. אוקיי, זה. אוי, שכחתי. גב האריזה של המשחק. של זה, כן, ככה, והנה. אוקיי, אני זוכר אותה בעל פה, נראה לי. זה נראה לי טרוור אריסון. נראה לי זה פרנקלין. נראה לי זה זה טרוור. זה פרנקלין. וזה מייקל נראה לי. והנה. פה זה מייק פרנקלין. אתם רואים מסתרות. פה זה. פה זה מסתר. אוקיי. אני אגיד לכם. מגיל 18. מכות. שפה גסה. ואונליין. זה פיפה. הנה. דיסק. אוקיי, זה. הנה. התמונה. מסי. אתלטיקו מדריד וטוטנהאם. הגוזה הצרפתית הזאת וזה השוער שמנצ'סטר סיטי עושה עדיפה קטלנית. וזה הבנייה קבוצה. כן. ליגת אנגלית, ספרדית, לא יודע, גרמנית, לא זוכר האמת. כן, בלה בלה בלה. כן, בגלל 3 ואונליין וזה. כן, איפה בואו נעבור למשחק הבא שזה מיינקראפט. וכדי עוד מעבר מיינקראפט זה ככה. האמת ככה קיבלתי את זה בריזה.
מיינקראפט, ובואו נקרא לכם, בואו, אוקיי, אני אעשה לכם את זה, אוקיי, זה כתוב, הנה גם בעברית, אתם יודעים, אוקיי, בואו אני אגיד לכם, שחרר את הדמיון, בואו ליהנות משחק אפונומלי מיינקראפט, שבנה מחדש עבור אקסבוקס. סור עולמות כיטב דמנך חקור בנה וכבוס לבדך או עם חבריך בסמאות מסך מוסבל באקסבוקס לייב. תכונת החדשה עומדת במיוחד באקסבוקס, אפשר להפוך את הדמיון למסורי. דוגמה שהוסיפו במיינקראפט של המחשב, אבל הוסיפו כמה דברים חדשים בזה במיינקראפט. הבנייה מעולה לא הייתה מהירה יותר קלה ויותר. לכן בדרקון יוצא הדופן בקרב החדש המחולל בסוף המשחק, כולל אפשרות משחק של 8 מטפים. למד כיצד לשחק במצב החדש של עריכת לימוד. חלוק את החוויה עם מסך מוסבל ל4 בקונסולה. עד 8 שחקנים באקסבוקס לייב. אפשרות המסך מוסבל דורסת טלוויזיה SD. אוקיי, בואו נגיד לך. אוקיי, הדוגמאות. החברה שהמציאה את המשחק ונעזרה בשתי החברות האלו זה מגיל 7 מפלצות מכות כאלו שאתם יודעים מרפישים זה ואונליין. תודה רבה ונתראה בפרק הבא. בואו ונתראה בחלק הבא. החלק הבא זה לראות, החלק הבא זה GTA 5, החלק השני זה פיפא, החלק השלישי זה מיינקראפט. תודה רבה, ביי.